של אהבה מגבול שבה נחיה עד שנמות שבה נחיה עד שנמות שבה נחיה עד שנמות אני הכרתי את המנוח. אגב, גם בחייו הוא אהב להיקרא המנוח. באמת. יום אחד אני פוגש אותו בפואייה של תיאטרון בית לסין, הישן, בכיכר המדינה, ואני רואה שפניו ככה, עינם כתמול שלשום, ואני אומר לו, מה קרה, יוסי, מה קרה? הוא אומר לי, תראה מה זה, המנוח מחכה כבר 20 דקות לאספרסו וכלום. והמנוח עוד חי. בן כמה אתה? שאלתי אותו. אז הוא אומר לי, תראה, ביום בהיר, כשיש רעות טובה, אני רואה את ה-70. לא שאלתי אותו מאיזה צד הוא רואה את ה-70. ואז התחלנו לדבר על החיים, על האין חיים. הוא אומר לי, תרגע, נו באמת, תרגע, די, נו באמת, די עם השטויות. אתם בדור שלכם כבר לא תמותו. מה פתאום, ימציאו כבר משהו, מה אתה דואג? אמרתי לו, יוסי, אבל... אמרתי לך, אתם כבר לא תמותו, די, נו! נודניקים לא מתים. פעם, הוא אמר, פעם מזמן, נכון, היה נהוג למות, היה מקובל. במקומות אחרים, מקומות רחוקים, אנשים מכוערים, עניים כאלה וזה, אבל פה... בכיכר המדינה? מה פתאום? פה לא מתים, פה רק מתרבים. וחוץ מזה, למות זה פסה, היום למות זה מת. ומלבד זאת, אתה יודע, הוא אמר, האדם הרי מת פעמיים. פעם אחת כאשר הוא עוזב את גופו, עוזב את עצמו, ופעם שנייה כאשר הוא משתכח מלב. ואתם יודעים מה, גבירותיי ורבותיי? הוא צדק, במלוא 100% הוא צדק, מפני שגם הערב, כאן, על הבמה, החג הזה, הוא איתנו. יוסי בנאי, הגדול מכולם. אגב, לא רק הוא איתנו, גם ההוא שהיה כותב על הקופידון, על הקופידונת, ההוא עם השפם, עם החיוך הממזרי, עם הגיטרה. נו, ההוא, הצרפתי. וואי, ג'ורג', זיכרונו לברסאנס, וואי. שרת שלושה. אהובתי בשם עליון, על מה נרצח את קופידון. במו ידינו רבות מדי האהבות אשר נבלו בלבבות של ידידינו על כן בשם כל הקדושים אני בזאת שלא אבקש את יעל אפילו ונוס תתקער בין הסיר והמקרר ו... בתוך סירים לצהריים על כן בשם כל הקדושים אני דודם
בזאת שם.